ברוכים הבאים לתוכנית שלי. היום יש לנו הרכב מורחב. שמחה רוטמן, ערב טוב. יוסי פוקס, ערב טוב. ארי גלר, שילווה אותי במהלך כל התוכנית. אנחנו נקיים פה דיונים מרתקים ומעניינים. מכיוון שאנחנו קצרים בזמן, אנחנו נתחיל מיד עם הציוצים. קדימה, מוסי. קדימה, ארי. אם חשבתם ששמעתם וראיתם הכל, אז תראו את הדבר הבא. חולה חרדים חשש לקורונה הגיע לקופת חולים לאומית ברחוב יהודה הנשיא באשדוד. לאחר הבדיקה קיבל ידיו מהרופא את המסמך הזה, ולתדמתו הוא קורא בו בסיבת ההפניה, המטופל חרדים תסמינים מחשידים. המילה חרדי הייתה נחוצה, הנה, סימן שאלה. הנה המסמך, יש לנו הנה אותו? הנה המסמך, והנה המטופל חרדים, את זה. כן, חבר'ה, מישהו רוצה להגיב על זה? אני. אני כן. יכול להגיד שנייה. כן. זה באמת מחלה מאוד קשה, חייבים לפנות רופא. אם אתה מזהה, אני פונה פה, אם אתה מזהה שאתה מתחיל לגלות סימנים מחשידים שאתה הופך להיות חרדי, לרוץ לרופא. לרוץ לא, לרופא. לא למי שנייה. אני ראיתי הכי קטע שהראו באיזה מקום, בית ספר חילוני, אמרו, נדמה לי הגימנסיה או לידה, שהאחוז התחלואה שם עולה, ומראים פעולות של חרדים. לא הבנתי את הקטע. אני חייב לומר משהו, גם זה מקומם מאוד סיבה, כי גם אם בשלב א' של הקורונה הייתה התפרצות משמעותית במגזר החרדי, זה כבר לא. לא רק שלא, הם מקפידים. הם מקפידים יותר מכולם. הם מקפידים יותר ממה שראיתי בתל אביב. חברים, ציוץ הבא. קדימה, ארי. סגנית. סגנית נשיא בית המשפט המחוזי בתל אביב, השופטת בדימוס סביונה רוטלוי, חושבת שוונדליזם ברכוש ציבורי הוא רעיון מדליק. יש לנו עוד משהו על זה? נוסי? כן, זה הוונדליזם. בריכת טראמפ. שמחה, אני אשאל אותך, כי אתה משפטן, וגם יוסי אותך. תגידו לי, מה אני מפספס? אנחנו, אמריקה באה לפה, שופט או שופטת יכולים לדבר ככה? אנחנו נמצאים בסיטואציה שבאמת מנסים לייבא לארץ את כל המופרעויות. את כל המופרעויות. אנחנו ראינו את זה בהרבה הקשרים, בכל התחומים. וגם הסיפור שעשו סביב המעצר וכל הזה, והחסימות כבישים, כאילו, יותר מדי טוב לנו, אז צריכים להביא את כל הצרות מהעולם גם לפה, וזה חלק מהסיפור. ציוץ הבא. ציוץ מדחדך. פתיחת הכלכלה היא עניין של פיקוח נפש, פתיחת בתי הכנסת ממש לא, והציבור האמוני הוא הראשון שאמור לומר זאת בפה מלא, במקום להיכנס למרירות פרובינציאלית. חגי בעצם תומך בו בסמוטריץ', לא הבנתי. לא, הוא לא. מתנגח. למה? בצלאל אומר, אני קורא לחברי קבינט הקורונה. תשים את זה שוב, אני לא הבנתי אז. לא, הוא בא ואומר דבר פשוט. לבתי הכנסת, גם אם יפחיתו את מספר, אין לזה שום השפעה על הכלכלה. הוא בא ובעצם, הרי סמוטריץ' אומר, הדבר הוא אבסורד. בתי הכנסת, שאחוז הנדבקים בו הוא 4% בלבד, מפחיתים את זה מספרים מאוד נמוכים, ובמקומות אחרים, אירועים, 250 איש נמשכים. כן, תעזבו את הבית הכנסת. אז זה מה שסמוטריץ' אומר. וחגי מה אומר? סגל, אומר לך, זה לא ככה, בגלל שאפשר, זה לא פוגע בכלכלה. בתי הכנסת, בפועל, גם אם תוריד 20 איש. שוב תקתק עם תקשיב, דיברנו מההתחלה, שתבוא עם לא מתקתקת. מה יהיה? ככה הציל עירי מתנהג. מישהו רוצה להגן פה על חגי או על סמוטריץ'? אני רוצה לומר... בבקשה? לא. על מי אתה מגן? אני על חגי. תראה, בסוף חגי צודק, מהסיבה הפשוטה. כי השיח של הקורונה לא אמור להתנהל בהשוואות. אלה בים ככה ואלה בזה ככה. לכל קהילה, לכל מוסד יש מאפיינים שלו. אבל ראית מה קורה? בסוף יש פה תדמית. נכון. הדימוי הוא מפיל על החרדים ועל הדתיים הכל. התדמית הוא... ואז אתה לא חי בוואקום. נכון, אבל... וזה מה שקפץ בציוץ הראשון. תראה, אני בתחילת הקורונה הייתה שיחה שהשתתפו בה כל מיני אנשי עסקים, חלקם יותר מפורסמים שרצו לעזור למגזר החרדי. ממש בהתחלה. כמות הרעל שנשפחה מהם על הציבור החרדי הייתה באמת כאילו, לא ראית דבר כזה. אני חושב שקודם כל צריך לעשות פה חשבון נפש חילוני על כמות הרעל שיצא ממנו נגד הציבור החרדי, ואז בכלל נתחיל לדבר על השיח, כי זה נכון שיטה. אני רואה מריבה בתוך הציונות הדתית. אני חושב שהלכת רחוק מדי. אני חושב בעניין הזה, אני רוצה להגן על סמוטריץ' במובן אחד. צריך להיות איזשהו היגיון. לגבי אותן הגבלות שחוזר, ברור שיש התפרצות מחודשת או שהיא לא הלכה וכו'. אני בא ואומר, צריך פרופורציה. אם מורידים ל-19 אנשים בבתי כנסת, שאגב ראיתי שמקפידים, שוב, מאז אותו, נכון. מקפידים מאוד, אצלנו לא נכנסים, לא נותנים להיכנס לבית הכנסת. גלר. בלי מסכה. אני חושב שאני פה הולך עם... צריך להיות איזושהי פרופורציה. עכשיו, אני לא אומר... מרוטמן, מה אתה אומר? אני לא התחייבתי להביא אותך אולין. אני חייב לומר, באמת, הנושא של בתי הכנסת הוא לא פיקוח נפש, ואני חושב ש... אתה עם חגי. אני עם חגי בקטע שאני אומר, זה לא... אבל סמוטריץ' אומר לך מספרית, מספרית בתי כנסת, זה הרבה פחות. גם 4% חולים זה הרבה. אני אומר, אבל שבאמת, הנושא של התדמית הוא הנושא המרכזי פה. העובדה שמתייחסים לבתי הכנסת כאל מוקד הדבקה, והעובדה, אם דיברנו קודם על היבוא מארצות הברית, בארצות הברית, בזמן שהיו מהומות הביזה במנהטן, שבזזו את מייסיס במנהטן, שלח
ראש העיר האנטישמי שם שלח את כוחות המשטרה שלו לסגור בתי כנסת וזה בברוקלין של החרדים. טוב, חברים. יש בעיה באיזון. הבנו, אנחנו 2-2 יצאנו, פוקס ואני נגד ארי גלר ושמחה רוטמן, אנחנו נעדכן אתכם מה קרה בסוף. רציתי להיות עם שמחה. רצית להיות עם שמחה? שיחקת אותה, אני רציתי להיות עם יוסי. יוסי, אתה צריך להגיד שאתה רצית להיות איתי. אה, זה ברור. אני לא צריך לומר אפילו. שמחה תורה. אני רציתי להיות. אוקיי, חברים, בואו נעצור את זה. תשמעו, אנחנו כינסנו אתכם לשני נושאים עיקריים פה. כידוע לכם, אנחנו מתכננים את התוכנית מזה הרבה זמן, וכותבים אותה שעות ארוכות וכו' וכו'. שני הנושאים הם א', רשימת ניגודי העניינים. קלמן ליבסקינד עושה עבודת מופת, צריך לפרגן לו. והוא גם יושב להם על הווריד. יושב להם ומביא דברים שאנחנו תכף נרחיב אותם, והדבר השני, אנחנו נדבר על מעצרים, ילד חרדי, לעומת מה שהיה מול בית ראש ממשלה. אני רוצה להתחיל דווקא בעניין הניגודים. שמחה רוטמן, בוא תגיד לנו בקצרה מה קלמן הביא, ותסביר לי מי קובע בעצם את רשימת ניגודי העניינים. כי הבנתי שהשופטים כותבים אותה. אז זה כאילו לתת לחתול לשמור על הג'ירפה, ככה אומרים? בדיוק. אז עכשיו, מה, א', באמת קלמן ליבסקינד עושה כבר במשך שבועות, וזה פרויקט ארוך אצלו, שהוא מראה איך שופטים דנים בתיקים שאו, שבהבנה פשוטה הם צריכים להיות בניגוד עניינים, או ממש הם באמת כתובים אצלם ברשימת המניעויות, והם בכל זאת דנים בתיקים הללו. הוא הראה את זה על שופטים רבים, בנושאים רבים, באמת עבודת קודש, שלצערי ואז בגלל הלחץ שהוא יוצר, הם מפרסמים את רשימת ניגודי העניינים שלהם. המניעויות. עם מניעויות, בסדר. כן. לא, אז צריך להבין, כאשר יושב שר בממשלה, מי מכין לו את רשימת ניגודי העניינים שלו? מי קובע עבורו? היועץ המשפטי. היועץ המשפטי, או בדרך כלל, היועצת של היועצים המשפטיים. מי מכין לשופטי העליון? הם לעצמם. הם מחליטים לעצמם מה... הוללויה! תן לי להבין שוב. שופטי העליון... לא רק עליון. בכל השופטים. שופט באשר הוא. כל שופט. כל שופט באשר הוא. תגיד לי, מתי הכריזו על השופטים פה כמלאכים, יוסי פוקס? מתי קרה התהליך הזה? אני אומר את זה. הם עשו את זה, ההכרזה הזאת באה מהרשות השופטת בעצמה. זאת אומרת, הסמכות שהרשות השופטת נטלה לעצמה, אתה יודע, מי למעלה, מי בגד, וזה חלחל גם למטה, יצר מצב שבעצם החוק לא משפיע עליהם, ומה שמותר להם אסור לשום גורם או גוף אחר במדינה. עכשיו, אתה מבין שבעבר קם רעש מאוד מאוד גדול בעבר על זה שהשופט אור דן בתיק שהוא לא היה אמור לדון בו. קם רעש ציבורי, היה חשיפה של יואב יצחק בזמנו, קם רעש ציבורי, והכנסת תקנה את החוק וקבע במפורש, כי אולי השופטים לא הבינו, למה הכוונה שלא ידונו. מספרי פסלות השופט ירדו מאז בצורה דרסטית. זאת אומרת, הסיכוי שכאשר אתה מגיש בקשה לשופט לפסול את עצמו, הוא יפסול את עצמו. ואם הוא יפסול את עצמו, הסיכוי שהדבר הזה עוד יגיע לעליון, הוא לא יפסול את עצמו. הדבר שבבית המשפט העליון יפסלו אותו בכל זאת, הוא קלוש. סיכוי נדיר ביותר. נדמה לי שקלמן עשה בשבוע האחרון במיוחד על השופט פוגלמן. על השופט פוגלמן. תן לי את ההיילייט, מה הניגוד עניינים המרכזי שלו? במקרה שהשופט פוגלמן דיבר עליו קלמן, זה מקרה שבו היו כמה מקרים, אבל אחד המקרים הבולטים, שמישהו נכנס ויצא מרשימת המניעויות שלו, בהתאם לתיק, זאת אומרת, הוא היה רשום ברשימת... לא, זה ענק. כן, השופט פוגלמן... לא, זה ענק, זה תקשיב. לא, זה קופת משפחה שלו. זו אגדה, זו אגדה גם שכותבת עצמה. השופט פוגלמן הוציא אותה. זו אגדה עירית, מרגלם. הוציא אותה, הוציא אותה אחרי זה. אבל אני רוצה להגיד לך, זה ענק, אבל כל הכבוד לפוגלמן ולכל האחרים שעושים את זה... כל הכבוד? מסתבר, כן, כי מסתבר שזה עובד להם, ושום דבר כרגע כמה עשרות שנים, במקום שתהיה פה תוכנית ימים. מה אתה אומר, שאנחנו אפסים? אגב, גם, ושתיים. אני מקבל. ושתיים. אגב, אני אומר פה, מראש הממשלה, כל הימין, זה שלא משנים את זה. מה עושים? זה פשוט לא ייאמר. שמעון, אגב, לרוב זה מתחת לשולחן. אפרופו מה שהוא אמר. זה עוד יותר טוב. זה מתחת לשולחן, ורק כשיש לך כתבים אמיצים, פתאום זה נחשף, זה עולה מעל השולחן. לפעמים זה גם מעל השולחן, ובמקרה הזה... אגב, לפעמים זה מהמקפצה. אתה גם יכול לפנות... אני שומע פה באוזניה. במקרה של בעיה, אתה יכול לפנות לוועדת האתיקה של השופטים, שיושב שם השופט פוגלמן, אם יש לך בעיה. אבל... לא צריך... או אתה יכול לפנות לנציב תלונות הציבור על שופטים, שגם הוא שופט בדימוס, והוא ישב עם כולם, והוא חבר של כולם. אבל שמעון, רגע, סליחה, במה פתחת? שמעון, במה פתחת? שנייה אחת. בזה שמי קובע לשרים אם הוא מנוע או לא מנוע, היועץ המשפטי לממשלה, שנמצא בניגוד העניינים החמור בתולדות המדינה.
אז לא צריך ללכת רחוק. רגע, שנייה, אבל... ולהבין לך איזה גובר. אז איך פותרים את הבעיה? בדיוק. איך פותרים את הבעיה? אז אני אגיד, באמת... אני רוצה להספיק אותו גם עכשיו. בתוכנית עשרת הצעדים של התנועה למשילות ודמוקרטיה, זה הצעד אחד... שאתה חבר בה, כן. אחד הצעדים, שאני היועץ המשפטי שלה, וגם רשום בקרדיט, אני מקווה. לא, כתוב ריגלין ושות. היה, היה לפני ויטה. חמור מאוד, אני אבשות. אתה אבשות. יחד איתם, אתה וו. אני וו. ושות, כן. נו. עכשיו, זה שלהשוות את כל עניין ניגודי העניינים של נבחרי ציבור, לעשות דין שווה בדיוק לשופטים ויועצים משפטיים. יש חק בימין שלקח את זה כבר, ככה להוביל את זה? יש חק בימין שיכול לקדם עכשיו משהו עם הממשלה הפריטטית הזאת? טוב, יש חק שלקח את זה בגלל הממשלה הזאת? אוקיי, חברים, חברים, אני רוצה, לא, תני לי שנייה, אני רוצה לשאול עוד שאלה. אני רוצה לשאול עוד שאלה לגבי מדיניות המעצרים של המשטרה. אני רוצה משאל מהיר. פוקס, אני מתחיל איתך. האם המשטרה טעתה שיצרה את זה עם השכל, איך קוראים לו? אמיר השכל. השכל, כן. היא טעתה או לא טעתה? לא חושב שהיא טעתה. שמחה רוטמן. אני לא חושב שהיא טעתה בזה שיצרה... ארי גלר. לא טעתה. לא חושב שהיא טעתה בזה שיצרה אותו. מה אתה... לא ידעתי שאתה נועם. אני גדול. שמעתם את זה? אני חושב שהיא טעתה בזה שהיא דרשה ממנו צו הרחקה. זה לא טעות שהיא עשתה במקרה שלו, זה טעות שהיא עושה באופן גורף ושיטתי אצל כולם. כולנו מכירים את צווי הרחקה מהר הבית, ואת הצווי הרחקה שנדרשים... לא, השימוש בזה הוא בהחלט מוגזם. בשנייה שהמשטרה מנסה להשתמש בעיכוב או במעצר ככלי להשיג משהו שהוא חיצוני, אל תפריע לנו, אל תסתובב פה, זה דבר לא לגיטימי, זה קורה כל הזמן. אבל זה לא היה פה עם מסכל. זה היה, הם ביקשו ממנו. אבל הוא חסם את הכביש. אז הם ביקשו ממנו כתנאי להשתחרר שהוא יחתום צו הרחקה שהוא לא משתתף בהפגנות. לא שהוא לא מגיע לירושלים. שהוא לא מגיע לירושלים בכלל. זה התחיל מזה. לא, התנאי, אני חושב שיש הבדל בין התנאי, לא משפטן, אם התנאי היה שהוא יחסום כבישים, אז מצוין. טוב, זה לא תנאי, כי זה... זה בכל מקרה אסור על פי חוק. אם התנאי הוא אל תגיע לירושלים, וכתוצאה מזה עכשיו אנחנו מכירים את צווי הרחקה. לא, זה מה שהמשטרה ביקשה, ושם הם פישלו, ועל זה גם השופטת נתנה להם על הראש. אבל השופטת נתנה להם על הראש, וזה יפה, אבל בכל המקרים האחרים של מיעוטים, או אזרחים אחרים, השופטת לא נותנת בראש של כזה דבר. הרבה פעמים אני יכול להגיד לך, אם מישהו מתעקש והולך לשופט, העניין הוא... לא הצלחתי להבין אם אתם בעד או נגד, אנחנו תכף יוצאים לפרסומות, תישארו כולם, כי אנחנו עושים עכשיו דיון גם על הריבונות, ייכנס לפה תושב אריאל, אל תלכו לשום מקום. פרסומות. חברים, אחד ביולי מתקרב, ולכאורה, ביצוע של תוכנית הריבונות גם יחד עם התאריך הזה. גנץ אומר לאמריקאים, התאריך הזה לא קדוש. נתניהו בתמורה, מודיע היום נדמה לי, גנץ לא קדוש, והוא לא קובע כלום, ואנחנו נחליט, ופחות או יותר, אני אומר שוב, אגב, זה מעוגן, לי, מעוגן בהסכם הקואליציוני, נכון, שגנץ לא קדוש. שגנץ לא קדוש. אני אגיד לכם מה שמקור בכיר אמר לי בליכוד, רק תנחשו מי, שיצא לי לדבר איתו לפני זמן לא רב. בוואטסאפ. הוא אמר שהוא לא ראה הרבה זמן פוליטיקאי כמו גנץ, שפשוט הוא חסר דעה, שלא ברור מה הוא חושב. אבל אנחנו נעשה עכשיו דיון על העניין הזה, דווקא עם אנשים שיש להם דעה. אחד מהם זה שמוליק שופ, תושב אריאל, ואני רוצה לספר לכם למה הזמנתי אותו. שמוליק עוקב אחרי בטוויטר. הוא עושה לי הרבה לייקים. ומי שעושה לי הרבה לייקים, חברים, אתם מכירים סיבה יותר מוצדקת מזה? אני מזהה פה שוחד של סיקור רועד. אתה יכול לזהות את זה. זה מה שאני מזהה. אתם רוצים להופיע אצל ריקלין? אתה מצטרף לבן כספית, שאמר לי ממש, אמר לי ממש, אני דואג כאן לשאת אותך, ואתה לא פותח בתיק נגד נתניהו על הצוללות. והוא מדבר על שופרות. לא יאומן. הוא מדבר על שופרות. חברים, אני לומד מהכי טובים שיש. שמוליק, ערב טוב. ערב טוב, שמעון. מה דעתך על תוכנית הריבונות? תקתק את זה. אנחנו בעד. למה? ברגע שאנחנו נעשה... סכנה ליישובים, מובלעות, מדינה פלסטינית, נורא והיום. אני עכשיו מדבר רק על כלכלה. ברגע שיהיה לנו ריבונות, אנחנו כעירייה שיושבת על 130 מיליון שח שנתי, אנחנו יוצאים ממענקי איזון. הבנתם? שמעתם? לא הבנתי מה שאמרת. יפה. אנחנו עירייה שיושבת על מענקי איזון. אוקיי. זאת אומרת, אנחנו לא צריכים לאזן את עצמנו, אנחנו מקבלים מענקי איזון מהמדינה. למה? למה? יש לנו טבעות לבנייה. שכשאני הייתי ילד, כשאני הייתי ילד, ואנחנו הקמנו את היישוב, מה-30 משפחות הראשונות, אנחנו דיברנו על 100,000 תושבים. אנחנו היום עם 20-21,000. יש לך, סליחה, החזון היה, אני רוצה להגיד, שאריק שרון עשה הרבה דברים רעים וגם דברים טובים. אחד מהם הוא נתן את ההצעה שבנו את היישוב, לבנות את האוניברסיטה בקצה. נכון. בחזון היה, מי ימין שהגיעו? הגיעו הכל מלא. איפה שחות שטחים? יש לנו לכיוון צרפית? יש לנו לכיוון הרכס שיושב לאזור התעשייה אריאל מערב, מה שרון נחמן דאז בנה. ואז זה מחבר לכיוון גוש עדן. יש לנו שם פעמיים וחצי אריאל. יש לנו טבעות, אנחנו היום בונים 850. איך זה עוזר לי מבחינה כלכלית? כי אז לא תקבל כסף? ברגע שאנחנו מביאים את הבנייה הזאת, זאת אומרת שאנחנו למעשה גם אטרקטיביים לכל מי שגר ממערבית מראש העין. עכשיו יגידו לך אנשים בהתיישבות, יגידו לך, חביבי,
אתה גר ביישוב גדול, חוצה שומרון, אוטוסטרדה, אולי תהיה שם גם רכבת. כן. אתה גיבור. מה אתה אומר לעשרות יישובים שנמצאים במובלעות דקות, שתהיה להם בעיה לנסוע הביתה? תגיד לי, אני גר במובלעת, שכנע אותי. איפה אתה גר? אני גר בפני קדם, שזה... אז אני רוצה... יהיה מובלעת, מובלעת הספרניקה. כן. אז אני רוצה לספר לך, חברים... זה מזרח גוש עציון. יש לנו שני יישובים, 5 קילומטר מזרחית מאריאל, על ציר ארז מהאוניברסיטה. זה אומר רחלים, בסדר? כן. והיישוב הזה, בעצם כשפתחנו אותו, היה שם כבר קבלן. נופה נחמיה, אתה מכוון? ונופה נחמיה. ובעצם היום עושים שם איזה שיפורים של הצומת. כן, אבל זה שניהם, זה חוצה שומרון ההתיישבותי על כביש 60. בוא, חבר'ה, עזוב אחי. אריאל, אתם צריכים להבין משהו. אנחנו, ההורים שלי הקימו, הביאו אותנו באוגוסט 78, מתוך הבנה שאריאל תהיה מה שהיא היום פלוס. זאת אומרת, אנחנו עיר מחוז. אנחנו לא יכולים בלי אלי, בלי שילה, בלי רחלים, בלי יצהר, אבל גם הם לא יכולים בלעדינו. כשלי יש היום קניון בעיר, אז הקניון הזה שרמי לוי מושך. אבל אם יצהר הופך להיות מובלט, הם לא יכולים להגיע לך יותר. יצהר לא יהיה מובלט. אנחנו נקבע מכיוון שאנחנו למדנו לאורך כל השנים, ואנחנו למדנו מלא מעט, אנחנו לומדים גם היום, ואנחנו מבינים שמה שאנחנו נקבע ומה שאנחנו נעשה, ככה זה ייראה. כשרון נחמן, ראש העיר הקודם, זיכרונו לברכה. זיכרונו לברכה. זיכרונו לברכה. התותח צריך להגיד. נכון. כשרון היה צריך להתמודד עם המכתב של בוש. כשרון היה צריך להתמודד עם אצבעות אריאל, הוא עשה את הגדר, כי מה לעשות, אנחנו לא קדומים. יוסי, מבחינה משפטית, אני רוצה להבין, יש ויכוח בחברים שלי, אצל החברים שלי, האם ריבונות באמת מחזקת בכזאת צורה דרמטית את, סמוכת תענה גם אתה אחרי זה, את החיבור למדינת ישראל, או אפשר לתת ריבונות ולקחת את הריבונות? לא, לא, חד משמעית. קודם כל, היסטורית גם הוכח שהשטח של מזרח ירושלים, וגם רמת הגולן, שיש שם ריבונות מלאה, כבר כמה עשרות שנים, אין דיון אמיתי על פינוי. זה חלק בלתי נפרד. ברגע שאתה מכיל ריבונות, זה צעד. אני אומר, זה עניין תודעתי. רגע אחד, היה דיון, רגע אחד, היה דיון, אבל עובדה, היה דיון רציני, עובדה, רוב מוחץ של הציבור. יש לי טענה שהוכיחה את עצמה, שמבחינה תודעתית, כשאתה שטח ריבוני, הדבר קשה עד בלתי אפשרי לפנות אותו, ונוסיף את החוק שיריב לוין הוביל, שצריך או 80 ח"כים או משאל עם לפנות שטח ריבוני. נכון. זאת אומרת, אני סבור שכל יישוב שתחול עליו שטח ריבוני של מדינת ישראל, הסיכוי להכירה שלו יורד דרמטית. זה פעם אחת. פעם שנייה צריך להבין, ואני קראתי את הגרסה המלאה באנגלית של תוכנית טראמפ, ואם הפלסטינים לא מקיימים את תנאי הסף של פירוק החמאס משקור כל הדברים שהם הרבה יותר מה שבעבר, אז שום דבר לא קורה. אין מובלעות בגלל שהשליטה הישראלית והצבאית בכל שטח C ובכל הצירים שמובילים אל כל היישובים, נמשכת גם אחרי הריבונות החלקית על היישובים, על היישובים. אני רוצה להגיד עוד דבר, חברים. אנחנו לא נמצאים במצב כמו אופרה או יישובים אחרים, שמאוימים ב-4,000 בתים להריסה פלוס, מעכשיו, מהרגע שבגץ החליטו. ואני אומר לכם, אנחנו באריאל, ויש לנו אחריות, ואנחנו רוצים לקדם את הריבונות, בגלל שזה מה שיעצור את ההריסה. ואם אנחנו לא נקדם את זה, ואם אנחנו נתקשקש בעניינים האלה, איך ייראה, שמה ייראה, אני אומר לכם, אני מגולני, עבדתי נורא פשוט כל החיים. וקיפ את סימפל סטיופיד. אם אני רואה ריבונות, אני רוצה לקחת ריבונות. אנחנו כבר מה יהיה אחר כך? שניים בגולני. יפה, אז אנחנו, אחרי זה אנחנו נדען על מה יהיה. ואנחנו נחזיק את היישובים ואנחנו נפתח אותם, כמו שעשינו עד היום. בואו נעשה הצבעה. עשים לך קודם כל, אתה מקבל את מה שיוסי אמר? אני מקבל, אבל חלקית. מה זאת אומרת חלקית? יאללה, תריבו סוף סוף שני משפטים. יאללה, הגיע הזמן. יאללה, קדימה. חבר'ה, תביאו פופקורן. אני אגיד שני דברים. אחד, אסור שהריבונות תהיה מותנית בהקפאה. מה שקורה כרגע, עוד לפני שהחילו ריבונות, כבר מינואר אנחנו תכלס בהקפאה בכל יהודה ושומרון, ובמובלעות פי 3. לא אושרו תבאות, הכל תקוע. לא, זה דבר שאנחנו... איך אם הכל תקוע, אוכלוסיית יהודה ושומרון נכתבו את עצמם? לא, אני לא מדבר... תסביר לי את הנס הגלוי הזה. אני מדבר איתך על עכשיו, לא מדבר איתך על ההיסטוריה. עכשיו יש תקיעה, והתקיעה הזאת היא לא לגיטימית, וזה מה שקורה כרגע תחת ממשלה, שאנחנו יודעים את הבעיות שלה, אבל לכאורה לא אמורה להיות, ויש כרגע הקפאה כללית בהתיישבות כמעט, ובוודאי במובלעות 100%, זה אחד. שתיים, אני מאוד מאוד מאמין בחתיכות נייר, עם דפים, בייחוד עם הכתובות באנגלית, אבל אני הרבה הרבה יותר מאמין במפות בשטח. והמפה בשטח כפי שהוצגה... אתה כמשפטן מדבר כמו פינסקי ולא כמו הרצל? כן, כן. ואני מאמין שהריבונות בפועל חזקה יותר מכל מפה, בגלל שמה שבן גוריון אמר, שאיפה שיגור התושב האחרון... אני מסכים, אני מסכים. מי חלם, שמחה, רק עוד משפט. מי חלם, שמחה? שידברו על ריבונות על כל היישובים ביהודה ושומרון. זה חלום של עשרות שנים. אז אני אומר... אפשר לדבר על ריבונות על כל היישובים ביהודה ושומרון, ואפשר לייצר מפה שלוקחת 15 מובלעות במקרה הזה, ויש שנייה, שנייה. ויש עוד יישובים שאפילו לא בתוך המובלעות, שהם בכלל בהתיישבות הצעירה, שהם בכלל לא במובלעות,
ומה שבמידה מסוימת, כרגע התחושה, אני מביא לך תחושה מהשטח, הוא הביא מאריאל, התחושה מהשטח היא כזאת. יש פה מישהו שעושה לנו התנתקות שתיים, ואין לו את האומץ לעשות את זה. חברים, רגע, רבע, לפני שאני עובר בלייב יו ליאיר לביד, אני רוצה לעשות פה משאל, כי ראש הממשלה התקשר אליי, והוא אמר לי שהשולחן הזה יקבע. מי, אתם עכשיו יושבים בסביב שולחן הממשלה, מי בעד תוכנית הריבונות? בעד תוכנית הריבונות? מי בעד התוכנית? שמחה, אל תשחק משחק. אני בעד התוכנית. מה התוכנית אומרת? התוכנית אומרת עכשיו, אתה מכיר את התוכנית. לא, אתה לא מכיר את התוכנית. אני אגיד לך מה היא אומרת. היא אומרת... הוא אמר לך, יוסי, מפות את השנות, אתה מכיר את התוכנית? החלת ריבונות על היישובים היהודים ביהודה ושומרון, ו-50% בשטח C, תמורת מה שראינו את המפה עם של הערבים. עם המפה? עם המפה כמו שהיא היום? בוא'נה, אתה כזה יהודי, הלאה. סליחה, כמה אנחנו חברים, בסוף עם כל הדיבורים, אני אגיד לכם, משפט אחרון, משפט אחרון, זה קטע עם מועצת יש"ע הוא מדהים. כמו שקרה בשולחן, התווכחנו פה, כולם הצביעו בעד. מועצת יש"ע עכשיו מתחילה לארגן מפגני מחאה, למה נתניהו מעכב את הריבונות? נתניהו יכול... תגידי לו, שיגעתם את השכל? לא, זה אותו אחד. חברים, לא אמרתם שהריבונות מסוכנת? שמעון, זה חמור מזה. מה הולך פה? זה חמור מזה. מה קורה פה? סליחה שאני עושה פה דבר אחד. נתניהו יכול לפתור את הבעיה הזאת בקלות רבה מאוד. אם אנחנו היינו יודעים על מה אנחנו מדברים פה, עשינו הצבעה על משהו שאתה לא יודע על מה אתה מדבר, וגם אני לא יודע על מה אני מדבר. תראה, מרגישים. אם היינו יודעים את המפה, יודעים, נו. חבר'ה, יש לנו... שימון, סוף סיכום. תראה, מרגישים שאני לא גדלתי בהתיישבות, כי אין בי תלת שיש בכם, אבל תראה, אני הולך עם שמחה ועם יוסי ביחד, אני הולך עם שמחה, היה פה דיון אמיתי על הגולן, באמת, במשך שנים, זאת אומרת, בסוף זה היה קרוב, זה היה כפסע. אבל, בגלל זה, הסיכום הוא שפשוט מה שריבונות יהיה ויישאר, ומה שלא, הוא תמיד יתפתח. שכוח גדול, אני מסכים איתך, יאיר לביד איתנו בלייב, יש לנו בשורה משמחת. כן. מה הבשורה? בהחלט בשורה משמחת. הבשורה היא שקיבלנו לפני כמה דקות בודדות, שראש הממשלה ושר האוצר הכריזו על קיום פעימה שלישית נוספת לעצמאים ולעסקים. הם גם כללו עסקים מעל 20 מיליון שקלים בפעימה שתתקיים עבור אובדן ההכנסות של חודשים מאי ויוני. כן, כן, אנחנו שומעים אותך. וזהו, זו חגיגה גדולה מבחינתנו. אנחנו עלינו לכאן למאהל לפני 4 שבועות בדרישה לקבל את אותם פיצויים שאנחנו מבקשים על אובדן ההכנסה שיש לנו בעקבות החלטות הממשלה שמונעות מאיתנו לעבוד בתחום האירועים. אנחנו לרגע לא התווכחנו עם המתווה הבריאותי, אבל חלקנו על המתווה הכלכלי. אבל אתם לא מוטרדים, אתם לא מוטרדים מהמצב, אתם רואים שמספר החולים עולה ועולה. אתכם באופן אישי, זה לא מטריד? שוב, כפי שאמרתי, אנחנו לא מתווכחים עם המתווה הבריאותי. אנחנו לא באים ודורשים לפתוח את ענף האירועים בכל מחיר. ממש לא. ואנחנו כן אומרים שלצד זה, מאחר והפרנסה שלנו נפגעת, אז המדינה צריכה לדעת גם איך לפצות אותנו על כך. יאיר לביד, שיהיה לכם בהצלחה. לשם כך עלינו למאבק הזה. 100%, כל הכבוד, אנחנו שמחים בשבילכם. אנחנו צריכים פרנסה לכולם, תודה רבה. גם אנחנו, תודה רבה. אנחנו נצא לפרסומות. תמיד עניין אותי, יש משחקים מילים שיש להם כל מיני משמעויות. מעניין אותי למה כלכלן נשמע כמו כלכלן. ארץ צדוק, תגיד, למה כלכלן זה כמו כלכלן? קודם כל, אני רוצה להגיד לך משהו אחר. פעם הבאה... אתה כלכלן מצוין, אני באמת. פעם הבאה שאתה עושה פה דיון ריבונות בלי להכניס אותי, אני לא נכנס אחר. תסביר לי איך אתה קשור לזה. אני לא נכנס אחר. לא הבנתי. איך תימנים קשורים לריבונות? קודם כל, אני... אני אגיד לך, לארז יש תחשיב איך מדינת ישראל מרוויחה מהקורונה. מהריבונות. ארז, בואו נדבר, בואו נדבר עכשיו בצעות. חברים, אני מת על התימנים, אל תרגעו אותי, זו בדיחה בינינו. ארז, תשמע. אני מבולבל. מצד אחד, נראה שכאילו המשק הישראלי חוזר לעצמו. מצד שני, אני שומע כל הזמן על עננים מתקדרים בשמיים וחורף כלכלי שמצפה לנו. מי צודק? שני הצדדים. ארי, הבנת? נכון, אתה רואה? גם הולך להיות נורא וגם יהיה נפלא. כן. אולי זה תימנים, לא? זה תימנים, כן, אתה מבין? האמת היא שאף אחד לא יודע. הוא הולך עם הכל. האמת היא שבאמת אף אחד לא יודע מה הולך להיות.
קודם כל, זה בעיקר תלוי בהאם יהיה גל קורונה שני או לא. התחיל. האם יהיה גל בחורף או אנחנו, לא. אנחנו רואים פה. מה שהתחיל עכשיו, תראה, יש חילוקי דעות, יש אנשים שמשוכנעים שהתחיל גל קורונה והוא מתקדם, יש גם אנשים שאומרים ש... שזה הרבה נדבקים ולא חולים. מספר הבדיקות, לא, מספר כן. הבדיקות גדל, ולכן רואים, מוצאים יותר אנשים וכולי. יש פה משהו, אתה יודע, אז... האם הטענות כפי הממשלה בעניין הכלכלי נכונות או לא? כלומר, האם הממשלה עושה... הטענות נכונות מאוד. תסביר. אני לא מבין איפה נמצאת הממשלה. אתה רואה, התכנס היום קבינט קורונה. מה הוא החליט? כמה אנשים ייכנסו לבתי כנסת, כמה אנשים ייכנסו לעולם אירועים. עד ה-9 ביולי, מה ה-9 ביולי, 30 לאוגוסט. איפה הכלכלה, חברים? קבינט קורונה, 14 אנשים חברים בקבינט הקורונה הזה. ראש המל"ל, שנייה, שר האוצר, שר הזה, שר הזה. איפה הכלכלה, חברים? כל הקבינט קורונה הזה, כמה אנשים ייכנסו בכל עולם? אז בוא נרד לפרטים ולפקידים. האם משרד האוצר, במתכונת שלו היום, מכיר בכלל את כל הענפים וברמת פרטים, את כל הענפים שנפגעו בקורונה? ומתקשר מולם ונותן להם מענה. הוא לא מתקשר מולם, הוא לא נותן להם מענה, אני בספק אם הוא מכיר אותם, ואני אומר את זה קצת בסרקזם, אבל הוא אמור להכיר אותם. משרד האוצר לא מתפקד. ארז, תראה את המספר. תראה את המספר. כן, כן. תשמע, אני חייב להגיד לך שיש לי איזה ידיד שאמר לי, אמרת לו, מה לעשות עכשיו? שעה קשה, תקשיבו צופים. שאלתי אותו, מה עושים עכשיו? הוא אמר לי, דבר אחד אתה חייב לעשות, תקנה דלת חזקה, פלדלת. אמרת לו, כלכלה, לא יודע מה יקרה לי, דלת? הוא אומר לי, ארז, תקשיב טוב, אנחנו קרובים ככה למצב שאנשים פה מתחילים לרוץ ברחובות. לא, אנחנו לא קרובים, אנחנו לא קרובים. 800,000! אנחנו לא קרובים. זה הולך לעלות. לא. רגע. 800,000 זה 21.2%, היינו ב-27% בשיא המשבר. חודש. ירדנו רגע, והצפי הוא לרדת בין 8% ל-10%, תלוי את מי אתה שואל בסוף שנה. זה הצפי, אבל זה קונצנזוס, שנרד לאזור הזה. עכשיו תראה. אם יהיה גל שני, אתה במספרים אחרים לגמרי. אם יהיה גל שני, עכשיו, לא רק זה, תראה, אם יהיה גל שני, ואם יהיה גל שני בחורף, שנייה, אם יהיה גל שני עכשיו, זה מצב אחד. אם יהיה גל שני בחורף, כשאתה לא יודע להבדיל בין שפעת לבין קורונה, כי אין לך פה 100,000 בדיקות, אין לך מערך בדיקות במיון, פה אנחנו נהיה בצרות צורות, ופה קבינט הקורונה מתכנס ולא עושה כלום. השטויות האלה של להחליט... רגע, הוא אומר אבל נקודה נכונה. השטויות האלה של להחליט כמה אנשים יהיו בכל מקום, זה שטויות. ארז, כי הם חוסכים כסף. כי הממשלה חוסרת עלינו כסף. על מה הם חוסכים כסף? הם לא רוצים להוציא. על מה לחסוך? תראה, בנק ישראל אומר לממשלה, תוציאו עכשיו, אחר כך זה עכשיו. אני אומר כבר הרבה זמן, תנו... 20, 30, 40 מיליארד שקל ערבויות, ערבויות ממשלתיות, שנייה, ערבויות מדינה. תנו לאנשים לקחת כסף, שנייה, תכף אני אענה לך. תנו לאנשים לקחת כסף מהבנק הלוואות. אנשים יודעים שהם צריכים להחזיר את זה עד שהמדינה באה ומממשת את הערבות שלה. תנו לאנשים כסף, תנו להם עכשיו לחיות, תנו להם להתקדם. לא עושים כלום. זה ברור. עכשיו נדבר בפרטים. מי מונע, מי לא, בגלל מי זה לא קורה? תראה, אני מדבר עם ארגוני העצמאים וענפי התרבות והארגון וכל הדברים האלה. הם אומרים, דיברנו עם ראש הממשלה ושר האוצר, כן. אומרים לנו, כן, ניתן, נארגן וזה, ואז הם נפגשים לאחר מכן עם מנכ"לית משרד האוצר, והיא אומרת להם, תשמעו, ידיי כבולות, אני לא יכולה לעשות כלום. יש, הממשלה, קח אותה כחברה, לחברה הזאת יש מנכ"ל. המנכ"ל של החברה הזאת זה ראש הממשלה, והוא זה שצריך... אז... לתת הוראות ולהתחיל להסתם, זה לא הפקידים וזה אז, לא... אז ישראל קץ במילים אחרות, לא יודע להפעיל את המנכלית שלו. ישראל קץ אומר... חדש והמנכלית שלו חדשה וזה אוקיי. גם חלק מהשערוריה הזאת. אתה מאשים אותה ואתה אומר שהיא חדשה, לא הבנתי. הזאת, לא. או שזה הפקידות מתחתיה. לא אשם, רגע, אני לא אשמתי, אל תכניס את זה. לא באשמה, לא, שנייה. אנחנו מנסים להבין את זה. אני בא ואני אומר, אני בא ואני מציין עובדות. אמרתי שהם נפגשו איתה ואמרתי שהיא אמרה, ידי קצרה מלהושיע. עכשיו, זה שמנכ״ל משרד האוצר עזב, זה שחזקיהו עוזב, זה ששר האוצר התחלף בשיא משבר כזה, כשהצמרת המקצועית מתחלפת, זה שערוריה. הייתה צריכה להישאר, לפחות בנושא המשבר, לפחות להיות ליד, לייעץ, באופן מאוד מאוד קרוב במשרד. אבל תשמע קטע, ישראל קץ בעצמו אומר שאנחנו נמצאים במצב הכלכלי הקשה ביותר מתולדות המדינה. אתה מספר לי שעוד מעט הכל מסתדר. זה, תחליטו, חברים, אני כבר לא מבין מי זה נגד. מצב לא. כלכלי זה מאוד קשה. אני לא חושב שהוא הכי קשה מקום המדינה, אבל זה מצב כלכלי קשה. אפשר להתגבר עליו, אבל הממשלה לא עושה את המינימום שנדרש כדי להתחיל את המסלול הזה של התגברות על המשבר. זה לא קורה. בוא נהיה אופטימי מהכיוון הפסימי. נדמה לי שראיתי שבאיטליה היה נתון של... טוב, ממשיך עם הבלבול. הבנת? בוא נהיה אופטימי מהכיוון הפסימי. כל השפה השתגעה פה. 40% אבטלה, נכון?
מה? שבאיטליה היה משהו כמו, לפני זה הגיע לעשרות אחוזי אבטלה. זה לא אבטלה, זה חל"ת, בואו, גם לא, 20 אחוז אבטלה, הרוב חל"ת. רגע, ארז, שנייה. לא, כשאתה אומר אבטלה, אתה מבהיל נורא. זה חל"ת, זה לא אבטלה. ארז, רוב החל"ת לא יחזרו לעבודה. לא נכון. לא יחזרו. לא נכון. אגב, אתה יודע, אני מכיר היום... רגע, אני מכיר היום מקומות עבודה פרטיים. ארז! לא, יש פה משהו חשוב. אבל אתה בורח מהנושא, שנייה, אני שואל לך שאלה. אני לא בורח, אני אענה לך, הכל בסדר, אני פה עד 8. תקשיב. כשאנשים נמצאים בחל"ת, כשאנשים נמצאים בחל"ת, אוקיי? הם מצפים לחזור. עכשיו, אני אומר לך שאני מכיר הרבה מקומות עבודה שמחפשים עובדים ולא מוצאים. למה הם לא מוצאים? כי אנשים מתכננים לחזור למקום העבודה, כי אנשים לא ממהרים למצוא... תענה לארי. מה השאלה? באיטליה, לפטרום הקורונה, היו עשרות אחוזי אבטלה? לא. לא. לא, היו עשרות אחוזי חל"ת, וזה שונה. אין בעיה. כמה המקסימום שמדינת ישראל יכולה להכיל באבטלה? בתרחיש האופסימי. אני לא יודע, זה מעולם לא נוסע. גם 20 אחוז אבטלה לאורך זמן זה משהו שמדינת ישראל יהיה לה... קשה מאוד להכיל, בסדר? גם ב-20 אחוז האלה צריך לטפל. חברים, אנחנו צריכים לצאת לפרסומות, תנו לי מצלמה אליי, בבקשה. אני אומר לכם דבר פשוט, תקנו פה לדלת. כלומר, דלת עבה, לא עושה פרסומות לכלום. אתה זה ש... דלת חזקה. רגע, זה לא... זה מה שאני חושב. זה לא אתה זה שאגר מים מינרלים וקופסות שיבורים. אני אגרתי... ובסוף התברר שאני צדקתי. אני אומר, גם מים מינרלים, ואני אגיד יותר מזה. אם אפשר לקנות שק אורז בצד, למה לא? היה לנו ויכוח במרץ פלופן, ודלת חזקה, דלת לדלת, חזקה. שימון. כי כשאנשים ירוצו ברחובות, שלא יקצו. שימון, אתה זוכר את הוויכוח שלנו, את הדיון שלנו באמת? רוצים שאני אצא לפרסומות. בפברואר מרץ. מרצדוק. בפברואר מרץ. מרצדוק. לא היינו צריכים לקנות בסופר חברות, נכון? נכון. יאללה. תגיע בהכנסות. ארי, תוציא אותנו לפרסומות. תהיו יזמים, תהיו יזמים ופרסומות. זה גם יזמות. לא יודע אם אתם יודעים, אבל יש ארגון בעיר העתיקה שקוראים לו קדושת ציון. ערב טוב לידידי אפשטיין, בן 14. ערב טוב גם לך. אתה בעצם דיברו עליך על המעצר האלים שהמשטרה עצרה אותך, תכף נשמע מהר, ואחיך שמואל אפשטיין, נכון? שתכם גרים בעיר העתיקה. אני רוצה להתחיל איתך שמואל בקצרה, מה זה הארגון הזה, קדושת ציון? קודם כל, אני אתקן את חמת הארגון בעיר העתיקה. זה לא בעיר העתיקה, זה ארגון בכל הארץ. כן, אבל הפעילות שהוא עושה סיוב שערים. זה פעילות קטנה מתוך פעילות ענקית. אוקיי. הוא מפיץ עלונים כל חודש בכל רחבי הארץ. עשרות אלפי עלונים, הוא עושה פעילויות, הוא עושה הפגנות. מי מנהיג את הארגון הזה? הרב יהודה אפשטיין. הרב יהודה אפשטיין? קרוב משפחה. אבא. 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 הבנתי. יפה. עכשיו אתם עושים גם סיוב שערים כל יום חמישי. ובסיום אחד מסיובי השערים האחרונים, עוצרים את אחיך, את ידידיה. עוצרים אותי אחרי היש. אחרי הסיוב. מה קרה? למה עצרו אותך בשער שכם? הערבים בעצם התחילו לזרוק, התחילו לקלל, כמעט היה מכות. המשטרה ניסתה להעיף אותם, לא הצליחה. הערבים התחילו לזרוק אבנים מהגגות. המשטרה התחילה להעיף אותנו באלימות. ואז אמרנו... רגע, ידידיה, הגבתם חזרה? יש לנו דורה, אנחנו צריכים לעלות אותם. לא, הגבת לערבים. לא, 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 לערבים. זרקתם אבנים? לא. אז לא הבנתי. הם זורקים אבנים ועוצרים אותך? זה המציאות, זה הבעיה במשטרה. עצרו אותך ומה עשו? לקרו אותך לבית הכלא? לא, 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 עדיין לא עצרו אותי. אוקיי. ואז התחילו לדחוף אותנו בעדיפות עד לכיוון שער שכם, מג"ב, שתוך כדי אלימות, שבלפני שער שכם, כמו שראיתם בסרטונים, איך שהם תופסים אותי, מעיפים אותי על הרצפה, מרימים אותי ידיים ורגליים, מניחים אותי על המדרגה בשער שכם. רגע, הם השתמשו נגדך באלימות? כן. הם נתנו לך מכות? כן, לא ראיתם בסרטונים. נפצעת? אני רוצה שהצופים שלנו ידעו. בוא נראה את ה... תראה את היד שלי מהתפיסות שתפסו אותי. תראה. מה, אז תפסו אותך חזק. זה חבלות מהשוטפים. מתפיסות, תראי. אוקיי, רגע, רגע, אני רוצה את הכרונולוגיה אחרי זה. צודק. ואז מה קורה? עוצרים אותך? ואז אחרי שמוצאים אותי החוצה, אני בא, אני אומר להם, אני גר פה ברובע, אני רוצה להיכנס חזרה איפה שאני גר. בשער שכם לכיוון הרובע. מה הם אומרים לך? קצין שהיה אליהו אומר, אתה מורכב. לוקחים אותי שתי מגבניק ומגבניקי, שאני אומר לו שאני שומר נגיעה, ממשיכה לגעת בי, לתפוס אותי, מכניס את היד שלו לתוך הכיס, לוקח לי את הפלאפון. ואז לאן לוקחים אותך לזה תחנת משטרה? בית אליהו, ששם בדרך לוקחים אותי... בית אליהו זה ליד? הכותל. הכותל. ושם אתה נהיה? עוצרים אותך? לא. בכיס שלי הודיעו לי אחרי החקירה רק שאני אעצור. אחרי כמה שעות, אחרי כמה שעות. הפרת סדר ואי-ציות לשוטר. ואז איפה עוצרים אותך? לאיפה לוקחים אותך? לכיס שלי. ואז אתה נשאר שם הלילה? כן. עושים לך את הטביעות אצבעות ואת הצלומים ואת כל ה... כן, אבל אתה נשאר לילה שלם? אתה נשאר לילה שלם בכלא. כן, בתחנה. עם מי אתה ישן? על ספסל... ספסל נבזה. יש עוד עצורים? היה עוד שתיים בגירים. מה, עבריינים? ואתה נאלצת לחוות גם את החוויה הזאת שם. לא, בסיבוב שלנו היה עוד שתיים. תגידי, הציעו לך טיפול רפואי המשטרה?
כן. ומה אמרת להם? אבל החופשים שהגיעו, זה נראה שהם חברים של השוטרים. לא הבנתי, חברים של השוטרים לא יכולים לחבוש אותך? זה לא נראה שיש לי צורך בהם, כי זה בעבר רק לצחוק עליהם, וככה זה נראה. לצחוק עליך? ככה הרגשת? כן. עכשיו, איך אלה שהיו איתך בתא, בלילה, שני השעה, הפליליים? הייתי לבד. היית לבד בתא? היה לו ספסל בחדר המתנה, השכיבו אותו בספסל רעוע, בלי סמיכה, בלי כרית, בכלל לא תא רשמי, בחדר המתנות השכיבו אותו. שם הייתי בעצם, לא השכיבו אותי. היית עזוק? לילה שלם, הוא היה... לא לילה שלם, הייתי חלק מהלילה עזוק עדיין. ידיים ורגליים? כן. אוקיי, בבוקר מה קורה? משחררים אותך? לא, לוקחים אותי לבית משפט. מה? לוקחים אותי לבית משפט. בית משפט ו? ומשחררים אותי בתנאים של 60 יום הרחקה מהעיר העתיקה. אתה גר בעיר העתיקה. נכון. תבין שתנו לי דגש על רחובות של דוד ושל שלט ורחוב הגיא. דוד ושל שלט לא יש להם שום בלגן, אלא שזה הרחובות הכי צמודים לבית שלי. איפה אתה ישן עכשיו? אז נתנו לי אישור להיות ברובע היהודי, להיכנס דרך שם. אמרת לשופט שאתה גר ברובע היהודי? כן, זה כתוב לו. לא אמרתי כלום, פשוט שם... תגיד לי, אתם, המשפחה, מתי אתם יודעים שהוא בעצם נשאר בלילה והוא עצור? המשטרה הודיעה לכם? טוב, המשטרה התקשרה לטלפון של האבא, אבא כבר ישן, והאח הקטן ענה בטלפון, הוא אמר שמה, השוטר אמר שמה, אנחנו כאן ממשטרת ישראל, מבקשים אישור שהבן יקבל טיפול רפואי, בסדר גמור, להתראות, התנתק השיחה. עכשיו, המשטרה עכשיו הוציאה תגובה שהדכנה את... בוא, אז בואו נראה את התגובה, אני רוצה שתגיבו על התגובה, בסדר? כן. מוס, אפשר לראות את התגובה של המשטרה? אוקיי, המשטרה פרסמה תגובה מאוד ארוכה, מה היא אומרת? הנה, אנחנו רואים, בסך הכל, אתה דחפת שוטרים? איפה דחפתי? הנה, תראה, תגיד לי איפה אני דוחף שוטרים. הנה, אנחנו רואים את הסרטון, רואים אותך פה? שוטרים מרביצים לנו. כן, רואים אותו. רואים, אני לא עושה כלום, רואים שדוחפים אותי, זהו. איפה? כן, השוטרים פה מתנהגים באלימות. כן. נפנו את כולם. אותך, אתה לרצפה שם? כן, אני עומד, אני מנסה לדבר עם הקצין, כמו שאתה רואה. הנה, עכשיו הוא הולך שם, הוא מנסה לדבר איתו. ומה אומרים שאני תקפתי שוטר? ופה בסרטון הזה, זה הסרטון שהמשטרה מצאה אחרי יום שלם, להגיד שהוא דחף שוטרים והקפת שוטרים. זה אתה? אתה צולע פה? כן. למה אתה צולע ככה? אחרי כאבי רגל. בגלל ה... אוקיי. הם זרקו אותו על הרגל, תוך כדי הגרירה, הם סחבו אותו בידיים וברגליים, וככה הם עצרו אותו. זה בעצם הקצין שניסה כל מה... תבין שעכשיו המשטרה בלחץ... שהגיעו אמבולנס, אותו קצין, לא, הקצין השני, הנמוך עם המשקפיים, הוא בעצם אמר לי שהפינוי באמבולנס, אמר לקצין השני, זה יהיה לו קנס, ככה יהיה לו פחות קנס מהסיפור הזה, הפינוי. והתחלנו מסיבות שלא רציתי להתפנות, שאימו עליי בשביל זה יהיה קנס שלי. ארי גלר, תגובתך. האמת ש... רגע, אפשר להגיב עוד... רגע, שנייה. כן, ארי. תראה, אנחנו כולנו פה דיברנו על אמיר אסקל, ומלא ימנים בתורם אמרו, לא צריך לעצור אותו ולא צריך זה, וכולם פה שוכחים בעצם שמתקיימת פה יום-יום, שעה-שעה, אפליה במדינת ישראל. יש אנשים שפשוט שווים יותר. אני גדלתי ליד העיר העתיקה, במוסררה שמה, ברלנדים, אז אתם בטח מכירים. וצריך לומר, המשטרה שם נוהגת כלפי יהודים ביד קשה הרבה יותר, ובכלל... שבוע לפני זה חנקו אותנו. המשטרה זה גוף לא אמין, היא מוציאה... אני דווקא רוצה לשאול שאלה אחרונה את ידידיה. עשית קורס טייס? קורס מה? קורס טייס, עשית? לא. לא. רגע, אני רוצה להגיב את תגובת המשטרה. תגובת המשטרה מלאה שקרים. א', הדבר הראשון, היא כותבת שם בתגובה, שכפי שהנער לא היה עצור כל הזמן באזיקים, והיא אפילו בסרטון שלה, היא לא הביאה אפילו חלק אחד שלו עם אזיקים. תחשוב שאם לא היינו משיגים תמונה שלו עם אזיקים, הייתה משקרת שבכלל עם אזיקים. אחרי שהוא היה 5 שעות עם אזיקים, ושזה מחוץ לחוק, היא השכיבה אותו על ספסל, אמרה שנתנה לו תנאים מגבילים. שמואל אפשטיין. וזה נראה שהמשטרה... ידידיה אפשטיין, לא. זה ידידיה. ידידיה זה שלמה. נכון, אתה אלוף, פשוט אלוף. בדרך כלל בתוכניות טלוויזיה אחרות נהוג לפרגן לכל מיני ילדים כאלה שהוקעו על ידי המערכת. אנחנו ממש מפרגנים לך. אנחנו ממש מפרגנים אותך. חוצפה, אני חושב שאתם צריכים לתבוע את המשטרה. אנחנו נשמחים, תעדכנו אותנו, אבל התוכנית שלנו נגמרת, היא צוללת לים, יחד עם השמש ששוקעת עכשיו. ארי גלר היה איתי פה, אני מודה לכם שהייתם איתנו, אני אהיה פה גם מחר. אל תלכו לשום מקום, תכף תהיה פה ליטל שמש. היא משדרת היום איפה? מווינה, מווינה. יהיה מאוד מעניין, להתראות. הוא מאחורך.